מבטיח לכם זמן אוויר. הרבה אוויר. הרבה מאוד אוויר. המון אוויר. רק אוויר. די לנפח, חבר'ה. זה מסוכן. בסוף אני אתפוצץ. זהו, זהו, מספיק. לא, לא, לא. קולגייט טוטל הוכחה כנגינה של 20 ערוץ 2 תל עד. הצלחה. יש לנו ארץ נהדרת. יש לנו עם כולה. יש לנו ממשלה מפוארת בירושלים הגדולה. יש לנו אחלה אופוזיציה על הממשלה לשמור. וצהל בכל מקום מנצח. חייל עברית המקיפות. אנחנו עם קדוש מלאים באמונה. אנחנו עם שאוהב וגם שאבנה. לי היה חלום, מפלגה אחרת, איך למדינה אביא את הבשורה. על עקרונותיי משרדי הקרבתי. הייתי המפקד ופתאום כעת תשמרת את אקזיטול. הגיע רק אתמול בשוק כמו שנים דופקים את הלבנים. השבב לקח הכל, רק על חודו של כל, איך סגר כל קטן, העיף אותי מכאן. לא נורא בכלל, אנו נפרגן לו, וגם נמחה לו כף, לנודניק שנדחף. השבב לקח הכל. אני חושב שכולם מוכנים. רעב, איציק מרדכי רעב. אני הייתי רעב קודם. אני לפני שניכם. האמת היא שאני אשתוק. טוב, אז אני אשתוק ולא אגיד שכדאי אולי להזמין אוכל. הרעיון של איציק מרדכי זה להתקשר להגיד שיביאו, איך אומרים, משלוח הביתה, נו, שמביאים לך טייק אווי. שתוק. מה כדאי להזמין? אני מת להמבורג. איציק מרדכי רוצה פלאפל. בשבילי צמחוני. פלאפל. אני אומר לך, פלאפל. סקר. טוב, תעשה סקר, אבל שייצא פלאפל. כסוקר, אתה צור. לפי סקר שנערך בין כל האנשים שהזמינו בשנה האחרונה מביאים מתחת לגיל 30, אבל בני 47 לפחות, ויש להם מקסימום שני הורים שאכלו במסעדות ושאירו טיפ מתחת 10%, יצא שפיצה. העם קבע שנזמין פיצה. בסדר, אז אני רוצה פיצה עם פטריות, תירס ואננס. מה פתאום? איציק מרדכי שונא אננס. רוצה זיתים, פלאפל ופלאפל. אני רוצה נקי, בלי כלום. פלאפל, לא, פלאפל, פלאפל. אתם רציתם צ'ולט? לא. לא רצינו, אבל זה מה שיצא. ערב טוב וטוב ושבט שמח, החרשות! לאחר שהתברר בסקרים כי איציק מרדכי זוכה בניצחון מוחץ בסיבוב השני, למרות שלפי אותם סקרים אין לו שום סיכוי לעבור את הסיבוב הראשון, מצאו סוף סוף במפלגת המרכז פתרון לבעיה. המפלגה הגישה היום בקשה לוועדת הבחירות, בה היא דורשת לקיים קודם את הסיבוב השני ורק אחר כך את הראשון. חיים רמון הגיע להסכם עם אהוד ברק לפיו הוא מועיל להישאר במפלגת העבודה. לפי הסכם יצביעו חברי המפלגה מן המקום ה-17 עד המקום ה-13 באופן לא מדורג, מהמקום ה-12 עד ה-6 באופן מדורג, ומהמקום ה-5 עד הראשון עבור חיים רמון. בהמשך התוכנית ראיון עם ברק בהשתתפות חיים רמון. חוסיין
אני זוכר את הפגישה הראשונה. אני הייתי בן 8, וכבר מנכ״ל משרד הביטחון, וחביבו של דוד בן גוריון. הייתה לנו גם פגישה חשאית שהמלך היה מחופש לאישה ואני לתירס. ובתור תירס, שכנעתי את הצורפתים לשלוח לנו צוללת, ואחר כך קראתי בפעם הראשונה את עמוס עוז בתרגום לנורבגי. זהו המלך חוסיין שלי. כן, ג'יימס היועט. בטח ג'יימס היועט. אני זוכר טוב מאוד מה לענות. הנה, יש לי ממתינה, זה בטח מהרדיו. הלו, רבי? מה דעתי על ביבי? תשאל את בני בגין, את מרידור, את דוד לוי, את יעקב נאמן, את איציק מורדכי. איך הייתי, ג'יימס? תודה, ג'יימס. גם אני מרגיש שאנחנו על הסוס. איך החביתה, אהוד? נווה, תשאלי את בני בגין, את מרידור, את דוד לוי, את יעקב נאמן, את איציק מורדכי. ג'יימס, הייתה לי התקלות בלתי צפויה, הייתי גדול. איך היה, אהוד? תשאלי את בני בגין, את מרידור, את דוד לוי, את יעקב נאמן, וגם את איציק מורדכי. טוב. חבר'ה, איך היה? איציק מורדכי, איציק קומה. אני זוכר, רפי, כן, המלך הוא ערבי טוב, כן? נסענו כל החבר'ה בטרנזיט לטיול ברדן, פגשנו את חוסי, וכל כך התרגשתי, כן? שלא שמתי לב ששמתי בכיס, כן, את קופסת הגפרורים של המלכה נור. נשבע לך, רפי, בעיניים של עובדיה, בדיוק אתמול רציתי להחזיר את זה, כן? זה חוסיין שלי, כן? לכם לכאן להכניס אנו השערים לכיס, זה לכיס אנו השערים חברי הכנסת גם לוקחים מהעם כל אחד והרק שלכם כאן כתפיכם מזכורות האלה אין לנו בושה על האוצר עוצנו צו ירושה אלא זה סוף אלא תחת לקרוא טענות כן טענות רוצים להנות ומזכורות לאלה אפילו לא אומרים בקול רם שזה לטובת הציבור או העם לא לשום רעיון, זה המפלגה רק לכיס דאגה אנחנו נבחרים נצפצף על כולכם את כיסינו ניקח מנגיד שלכם השרים הסגנים והחכים לא מחכים הכל לכיס לכיס הפרטי של משפחתי ועכשיו לרגע שכולנו חיכינו לו, ישר ממרכז הליכוד. ביבי חביבי עם קודי ליכודי, אדם וכופו. מוכן? מוכן, בטח מוכן, מה זה לא מוכן? תמיד מוכן. למה מי? לא מוכן, לא מוכן, תמיד מוכן. 1, 2, 3, מוכן. יאללה, תלכון. שימו לב לריקוד שלהם, איזה תיאום מדויק בתנועות. מה קורה? הקוף מנסה לברוח, אבל יש מי ששולט בו. כן, כן, גם לקוף, בירותיי ורבותיי, לפעמים לא מתחשק לחכות את האדון. זה קורה. תודה לקודי ולביבי, האדם וקופו. למה לא אכלת בננה כשהראיתי לך? אין בוטנים היום כופרה? כופרה? עוד היום בישיבת המרכז אני מחליף אותך. כופרה! לך הביתה, לך לכלוב! אני זוכר כששלחתי את הסוכנים להוריד את משל. המלך התקשר אליי באמצע הלילה, הוא בהתרגשות גדולה אמר לי, הממלכה הירדנית לא תשכח לך את זה לעולם. והם באמת לא שכחו את זה. זה חוסיין שלי. שלום רב, והערב אני אלך ראש בראש עם יושב ראש האופוזיציה, אהוד ברק. ראש טוב לך, אהוד. ראש טוב גם לך, יעקב. אוואה! התחלנו, בר ברק, אתה הולך להפסיד בבחירות, ידוע לך כבר באיזה הפרש? תראה, יעקב, אני לא עוסק בהפרשים, אלא בקשיש ששוכב עכשיו עם יד מגובפת ואין לו אפילו כסף לקנות טוש. כדי שהנכדים שלו יוכלו לקשקש על הגבס שלו. מר ברק, ענה לי בכנות. חשבת פעם להיות אחות?
ראי יעקב, אני לא עושה... רגע, מותי יעקב, עשיתי ציור שלך ושל אהוד. כן, מאוד דומה. זה מפריע חיימון, כל הציבור רואה אותנו, זה טלוויזיה וזה... תגיד, יעקב, גם בטלוויזיה הם שופכים מצל דפים ממרטבים. נו, בבטל, תדעה שאלות שלי. אהוד, if you don't mind to live out the kid to lazazel, we גמרנו, גורני? ניג'ס, אתה מפריע לי להתקדם, כבר נתתי לך הכל, כבר סיכמנו, מה אתה עוד רוצה? מה אתה רוצה ממני? אני רוצה בונוס, אני רוצה עוד, עוד, עוד. אבל אין לי יותר, נגמר, סוף על הקטינו. טוב, לא צריך. רוצה לי טוב, יעקב? יס, אולי בפעם אחרת. היי, חיימון, תראה, הנה גלסס עובר. איפה? איפה? שם. גלסס עובר, תביא חטיבה. ברוך שפטרנו, אפשר להמשיך. כן. ובכן, מר ברק, המדינה הפלסטינית היא בעיניך. אני נשאר במפלגה, ביבי, עכשיו כשאיציק הלך... הוא לא הלך, הוא נזרק, נבעט, נמאח וקובצ'אץ' ו... בקיצור, דיבר יותר מדי. אז זה הזמן לדון בסוגיית לבנון! צודק, בשביל זה יש לי את שר הביטחון החדש. איפה הוא באמת? הוא כאן איפשהו. רגע, איפה שמתי אותו? לא כאן, רגע, אולי... הנה הוא. שרה שמה לי אותו בתיק, איש עזב. פי! אדרח מדריח! אוי, בדה ביבי. מצטער, מצטער, זה הנפתלים. זאת הדרך היחידה לשמור עליו. קדימה, מישה, בוא ננהל דיון מעמיק על לבנון. אם ניסוג לגבול, החיזבאללה יפסיקו את הטרור? באו הבר. שלא יפסיקו. ונכון, מישה, שהם ינסו לכבוש את הגליל? כן, מה? ואת חיפה? מה אתה אומר? ואת השפלה הפנימית? אני רואה שיש לנו כאן חילוקי דעות. תסלחו לנו רגע, התייעצות. אמרת אומר שם. נגמרה ההתייעצות. אז צריך להישאר בלבנון? זהו, תם הדיון. נכון שאתה רוצה לחזור עכשיו לנפתלין? יופי. שר ביטחון. טוב, מישה. רגע, אולי נדון איתו גם על האיום העיראקי? לא, בבקשה! מה זה לא? אך, הלוואי וכולם היו כמוהו. ואני זוכר את חוסן? למה אתה לא בא ושואל אותו אם הוא זוכר אותי, אה? חברי מרכז הליכוד, ladies and gentlemen! ג'נטלמן, ממש. אנו ממשיכים במופע שלנו. ראיתם דברים מדהימים. את שרון בולע צפרדיים, את שאול המור סופר עד עשר, וכעת הגענו למסמר הערב, לימי ומימי! ערב טוב לכולם. מימי, תגידי יפה שלום לדוד ביבי. למכוער הזה! מה? מימי, מה קורה לך? תבקשי סליחה ותני לו נשיקה. בסדר, סליחה! איכסה! מסריח לו מהפה! מימי! אני מתנצלת, היא קצת עצבנית היום. זה בסדר. אולי נשאיר משהו לכבוד המנחה שלנו? בשמחה! מרדכי, היי, היי! איציק מרדכי, היי, היי, היי! מימי, זה לא שיר מתאים. אז יש לי משהו אחר! בני בגין ילד רע, אני אוהב! היי כבר... אותך נורא! די, מימי, די, בסוף אני אחזיר אותך לקופסה. כמו שביבי עשה להם! חה, ממש מצחיק. אני לא יודעת מה יש לה היום. אני דווקא מאוד מעריכה אותך ואת הממשלה שלך! שמעתי שיש לכם IQ 150! באמת? כן, נכון, הממשלה! מימי, אני ממש כועסת עלייך. אל תדאגי, אחרי המובן תיכנסי שוב מתחת לשולחן של ביבי ותמצא. איש לדעת איך את מדברת, מפגרת. את מפגרת? מה נתקעת פה עם מצה והמור וכל החכמים במקום לה, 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 לה? הולכת עם איציק ודן. למה נשארתי פה? למה? למה? איזה מטומטמת אני! למה יועצים? ולמה תקציבים? וגם מאמצים? ולעבוד על כל הטורים? למה להסביר? לרוץ מכפר ועיר? את ראש הממשלה ממילא ינה בכדורים. איציק אוברה, ללו, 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 ללו. אני כעת מוכן לנשק את הזקן. אני תוך מחאה אשק לך ישר בלחי. אני כולי נרגש, באוזניך אלחש. אני אפילו אנשק אותך בבית השחי. אדדינו, צפה לקדינו, צפה לקדיקתו, אליק בליק. אדדינו, צפה לקדינו, צפה לקדיקתו, אליק בליק.
לפניכם כמו תמיד היומן הכי חינני בארץ אחרי היומן של סנדי בר, יומן חרשות המחר. חברי מפלגת המרכז מנסים להשתחרר מהתדמית הרחרוחית שדבקה בהם כדבוק צועד כלבים לנעל, וביום רביעי עתידה מנהיגות המפלגה לעשות מעשה שיוכיח שהם גברים. אמנון ישיב את החיוך לפני הצופים, דן יתנער מתדמיתו, ובזמן שהגלשן יתנער ממנו הוא יצטנן ויקבל נזלת, וינצח כרגיל איציק, שלפי סקר צופים יש לו את הכי גדול. הסיכוי הכי גדול התכוונתי, סודים! עוד מפלגה! ביום חמישי יערך כנס היסוד של המפלגה החדשה, ספונג'ה בעלייה. ראשי המפלגה הודיעו שהקימו אותה כדי לנקות את הפוליטיקה. ואיתנו מנהיג המפלגה החדשה, שלום מנהיג. שלום, אתה ועצמך. למה לבחור במפלגה שהולכת עם דלי על הראש? מה יש? בני בגין זה יותר הגיוני. הקול שלך נשמע לי מוכר. אתה אדם מפורסם? כן, אני עודד מנשה. לא נכון. טוב, תפסת אותי. אני רפול. כן, בטח. אתה רפול כמו שאני ליאונרדו דה וינצ'י ואשתי מונליזה. מי זה ליאונרדו דה ליזה? אוקיי, השתכנעתי, אתה רפול. בהצלחה בספונג'ה. ולכבוד ט"ו בשבט תקווה לרווקים המיואשים. כצעד הומני החליטה הרבנות שהחל מיום שישי יותר לגבר לשאת לו עץ לאישה. ההחלטה תגרום לגל התאהבות יוצא דופן של בחורים רומנטיים ומיואשים בעצי הזדרכת. עזוב אותה, היא חברה שלי מכיתה י', אני אוהב אותך שולי, תתחדדי איתי. אבל חגי, אני אוהב אותך. כמה אתה מרוויח, מותק? יהודים! ההתבוללות שגורמים הרפורמים יותר מסוכנת לנו מהשואה! וההומואים הם גם כסוטים מסוכנים בכלל! ועל המושי ג'מבי זיטרח תדפרוך נשטח לשפועלים זרים ותשבו תדפריין ותסטריה ותשבום בום נשים ותברח תסטי גזע ותברח תסטי גזע נבחר שביל של אלוהים. רפורמים אאוט! הומואים אאוט! עובדים זרים אאוט! אאוט! שבוע, ופותחים שבוע, התוכנית הבאה. רואים שזה תלעד. מי מפנים? בני בגין, איזה חנון. נכון מאוד. למה? כי הוא חושב שיש לו ולמפלגה המצחיקה שלו סיכוי להיכנס לכנסת הבאה. מה פתאום? זאת סתם מפלגה כמו אקליפטוסית. אף אחד לא יבחר בהם. אל תדבר, הוא יוצא. חבריה, לא תאמינו את מי פגשתי בפנים. דוד לוי, איזה תמים. נכון מאוד. למה? כי הוא חושב שיש לו ולמפלגה האיזוטרית שלו סיכוי להיכנס לכנסת הבאה. אין לו סיכוי בגרוש. מה גרוש? אפילו לא שקל. הנה הוא יוצא. לא תאמינו את מי פגשתי בפנים. הכי נאיבי במדינה. חושב שיש לו ולמפלגה המוזרה שלו סיכוי להיכנס לכנסת הבאה. בי, בי, ש... הנה הוא יוצא. הלו חבר'ה, נרשמתם? גבירותיי רבותיי אזרחי ישראל, עוד מעט קט, ממש בשניות אלה, יגיעו נציגי מועצת ישע כדי לבשר קבל עם ועדה על תמיכתם בי. בטרם תספיקו להגיד ג'ק רובינזון קרוזו, והם פה. או, אני שומע. צר לי, רק חתול עבר. או, רגע, הנה הם. הם במחתרת באו על עצים. פן, תשזפם, אין התקשורת. ברוכים הבאים, פנחסל, שלוותיאל, ירחמיאל, עסקה, פסגה, דונג. ב-
בוקה ומבולקה, אבל אל ייאוש, הם יגיעו. רגע, הם פה אצלי בכיס, אני שומע אותם. אליהל, יהויהו, יהוהל, דומב. לא צר לי בטני קרקרה. מה יהיה? בטוחת נקירה כיכוב קל שבקלים, והם יגיעו לכאן. מיד אחרי תוכניתו של אמנון לוי. אולי אמנון לוי בשבוע הבא? אולי אמנון לוי בעוד שבועיים? חודש, שנה, שנתיים? אבל אני ממתין. אין איש צעיר, הנני. אוכל להמתין שנים על גבי שנים כדי להיות ראש ממשלה. שנים על גבי שנים. ממש כמו שהמתין אבא.